צריך להבין שזו אינדיקציה לכך שהוא לא סגור על עצמו, שהוא לא באמת יודע מה הוא רוצה מעצמו. כי אם האדם היה בטוח במאת האחוזים שהוא רוצה את הדבר הזה, מה זה קושי? איך הגיע קושי? אין דבר כזה קושי. האדם עושה את הכל בלי שום קושי. הקושי בכלל לא קיים. האדם לא רואה שום קושי ממטר. האדם עובר דרך הקיר לצד השני. אם האדם היה יודע שהחיים שלו נמצאים מאחורי הקיר, הוא היה דופק את הראש בקיר ועובר דרך הקיר לצד השני. הוא היה מוכן למות תמורת לעבור לקיר, לעבור לצד השני של הקיר. אפילו במחיר שהוא ייפצע בדרך. לא משנה כלום, לא מעניין כלום. כי האדם כל כך רוצה את הדבר השני שלא מעניין אותו שום דבר. וזה נקרא רצון אמיתי. ועכשיו השאלה היא טוב, בן אדם אומר, אוקיי, אז מה הבנו? הבנו בעצם, כשקל לדבר וקשה לעשות, זה נובע מכך שאדם לא באמת רוצה לעשות את מה שצריך לעשות. הוא לא באמת בטוח שזה מה שהוא צריך לעשות. הוא אומר, אולי יש דרך קיצור, לדוגמה. אומר, אולי יש דרך קיצור, אולי אני בכלל לא צריך לעשות את הדבר הזה, אולי הדבר הזה בכלל מיותר. מי אמר בכלל שאני צריך את הדבר הזה? אולי יש משהו שאני לא יודע אותו, שאם הייתי יודע אותו, זה המדליל שאני לא צריך לעשות את הדבר הזה. האדם לא סגור על עצמו בלב שלם שהוא באמת צריך לעשות את הדבר הזה. ולכן, הקושי מציק לו. זה טוב שכך, כי הקושי הוא אינדיקציה לכך שאתה לא סגור על מה שאתה רוצה לעשות. וכשזה קורה לבן אדם, מה שהאדם צריך לעשות זה לשאול את השאלה העצמית, למה? בן אדם צריך לשאול את עצמו, למה? למה אני רוצה לעשות את מה שאני רוצה? אוקיי, הבנתי שצריך לעשות את זה, אבל קשה לי. בן אדם צריך לשאול אותו, למה? מה הסיבה שאני באמת רוצה לעשות את הדבר הזה? האם הדבר הזה הוא באמת הכרחי? האם המטרה הזאת היא באמת חשובה? מה האמת? עכשיו, יכול להיות שבן אדם יגלה שהמטרה הזאת לא חשובה. בסדר גמור, לפחות, ואז יכול להיות שהוא גם לא ירצה לעשות את זה בכלל. אני אחדד יותר מזה. כשקל לדבר וקשה לעשות, אם בן אדם ישאל את עצמו, רגע, למה אני בכלל רוצה לעשות את הדבר הזה? יכול להיות באמת שהוא יגלה שהדבר הזה בכלל מיותר, אז במילה לא צריך בכלל לעשות אותו, גם זה יכול להיות. אני לא בעד מאמץ, אני בעד מאמץ כשצריך את המאמץ. זאת אומרת, אם אתה מבין שאתה צריך לעשות משהו, וקשה לך לעשות אותו, ותגלה שאתה לא צריך לעשות אותו, עוד יותר, למה להתאמץ? למה להתאמץ סתם? אבל הבן אדם צריך לברר מה הסיבה, ואיך תדע באמת אם צריך לעשות את הדבר הזה או לא, לפי השאלה למה. הבן אדם צריך לשאול את עצמו למה, למה אני רוצה לעשות את הדבר הזה, מה הסיבה, למה זה כל כך חשוב לי? האם זה באמת כל כך חשוב לי? נכון שקשה לי להתמודד, אבל האם זה חשוב לי? ויש דברים מסוימים שעבורם האדם כשהוא יברר אותם, הוא יגלה שבשבילם לדוגמה קשה לו להתאמץ, הוא מוכן להתאמץ. על מה לדוגמה בן אדם אמור להיות מוכן להתאמץ? עבור עושר. כל מה שאדם רוצה, זה עושר. וברגע שבן אדם רואה איזה משהו שהעושר שלו תלוי בזה, אם הוא באמת מבין שהעושר שלו תלוי בזה, אין שום משמעות לשום דבר אחר בעולם עבור האדם כאשר הוא רואה כאשר הוא רואה קושי בדרך שלו להיות מאושר. כי העושר הוא הדבר הגדול ביותר שאפשר להציע לאדם, והוא הדבר היחיד שאותו האדם רוצה. כי כל מה שהאדם רוצה, מכל הסוגים, מכל הרצונות, בסופו של דבר האדם רוצה להיות מאושר. והרעיון הוא, ואם אנחנו חוזרים עוד פעם לעניין, מה לעשות כאשר קל לדבר וקשה לעשות, תשובה, בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו, בן אדם צריך לשאול את עצמו למה. למה אני רוצה לעשות את הדבר הזה? מה הסיבה? וככל שיהיה ברור לאדם טוב יותר מה הסיבה שלמענה הוא רוצה לעשות את הדבר הזה, ככה יהיה לאדם יותר כוח להתגבר על הקושי. וכל זמן שהאדם, ונגיד גם הפוך, כל זמן שהאדם לא יהיה בטוח ב-100% שהוא רוצה לעשות את הדבר הזה, גם עדיין יהיה לו קשה. תמיד יהיה לו קשה. כל מה שאתה לא בטוח ב-100% שאתה רוצה את הדבר הזה, אז המילה אין מספיק טוב בדבר הזה כדי לאזן את הקושי להתמודד עם הדבר הזה. זה הרעיון כולו. ונסכם את העניין. קל לדבר, קשה לעשות, נובע מכך שהאדם מבין שצריך לעשות איזה דבר, אבל הוא לא מבין את זה עד הסוף באמת. כי הוא אומר, אולי אני לא צריך בכלל, אולי ככה, אולי ככה. ברגע שבן אדם מגיע למצב שהוא יודע שהוא צריך לעשות משהו, בכל זאת קשה לו לעשות אותו, מה שאדם צריך לעשות זה פשוט לשאול את עצמו למה. מה הסיבה? למה ומה הסיבה? מה הסיבה שבגלל אני בכלל רוצה לעשות את הדבר הזה? מה הסיבה? אם הדבר הזה הוא באמת מספיק חשוב, אני אתאמץ עבורו, ואם לא, אולי בכלל אפשר לא להתאמץ עבורו, אולי אפשר לדחות אותו, אולי אפשר לעשות אותו יותר מאוחר, אולי אפשר באמת לחכות קצת ולנסות למצוא דרך אחרת יותר קצרה. בן אדם פשוט צריך לחפש את האמת, מה האמת? וכשבן אדם שואל את עצמו למה אני רוצה לעשות את הדבר הזה, אם באמת ברור לו שהוא רוצה לעשות את הדבר הזה, אז ממילא אין שום שאלה. כל הקושי שבעולם, ההר הכי גבוה בעולם, זה נדמה לו כמו מישור, הוא בלי בעיה עושה את הדברים הכי קשים בעולם, תמורת המטרה הגדולה ביותר. והדגש, נסכם, הוא המילה אמת. ואדם צריך לחפש מה האמת. האם אני באמת רוצה לעשות את הדבר הזה? האם הדבר הזה באמת חשוב? מה הסיבה? כרגע שבן אדם מגיע לאמת והרצון שלו, והוא מבין באמת מה הוא רוצה, והרצון שלו הופך להיות רצון אמיתי, אני באמת רוצה את הדבר הזה? שום קושי בעולם לא יכול לעמוד בפני האדם. ושיהיה לכולם המשך יום טוב.
תודה.